כפיר ברכים, הבוקר כפיר ברכים. היום אני במקום עם נינג'ה. אני אהיה גם במקום עם טרמפולינו ומשחקייה קטנה כזו. מקום קוראים לפעתון רמלה, זה בקניון אריאל רמלה. יאללה, בואו. המקום מעולה. הנינג'ה הזה והפארק שהיה מקודם היה מעולה. ממליץ לכם מאוד. תוך הקניון הזה אפשר ללכת לאכול. בקיצור, אני ממליץ.